שלום לכם, אנחנו בשיחת מסדרון. היום נמצאת איתי חברת הכנסת דבי ביטון, תושבת העיר שדרות. שלום לך. שלום לדב. אנחנו מדברים ביום זכויות הילד הבינלאומי. היית בוועדה שציינה את היום הזה, דיברתם על זה. 45 ימים שישנם ילדים קטנים מתחת לגיל 18, ויש גם תינוק בין 10 חודשים שנמצא בשבי החמאס, ויש גם תינוק שנולד לאחת החטופות. כן, זה יום בהחלט יום קשה. אני גם אמרתי בוועדה שאתמול כשהתחילו הטיפות גשם הראשונות, אז ליבי נחמץ ומצאתי את עצמי בוכה, כי חשבתי לעצמי, מי דואג לילדים האלה? קר להם, חם להם, הם יודעים שיורד גשם. ילדים, בסוף ילדים, תחשבו, 45 יום, כל אחד בלי אח שלו, בלי אמא שלו, כאלה שאיבדו את ההורים. אני אפילו לא יכולה לדבר על זה. אני רוצה דבר אחד. אני רוצה לראות אותם בבית. הם צריכים לחזור הביתה. אני חושב שכולם רוצים את הדבר הזה, לראות אותם בבית. ומגיעות לכאן לכנסת, משפחות של אותם חטופים מגיעים לכאן, להציף את זה, לדבר על זה, לומר לכם לנבחרי הציבור, בעיקר צריך לומר ביושר לקואליציה, למקבלי ההחלטות בממשלה, תחזירו אותם הביתה, תבצעו עסקה עכשיו. אנחנו באמת, את מרביתם אני גם מכירה, אני נמצאת, אני הולכת לכיכר החטופים, אני צועדת כשצריך, אני יושבת לדבר איפה שאני יכולה, והם נמצאים בכל ועדה, ואתה שומע את המילים הכואבות. מדינת ישראל אבל יכולה לעשות משהו, חברת הכנסת דבי ביטון, אחר ישראל, שלא עשתה עד מדינת עכשיו? מדינת ישראל צריכה לעשות הכל, כדי שהם יחזרו. ידועה לנו הבעיה שאנחנו מתנהלים מול ארגון טרור, מול פסיכופת, אין לנו תיאור אחר, לפחות כך מעידים עליו. עם זאת, אני אומרת שאנחנו ביש עתיד, כמובן, כבר מהיום הראשון הודענו, מהשביעי לחודש, אנחנו מגבים כל החלטה שממשלת ישראל תקבל, כן. על מנת להשיב את כלל החטופים הביתה. כן, אנחנו כאמור הזכרנו את משפחות החטופים שמגיעים לכאן, וגם מגיעים לכאן לדיון בוועדה לביטחון לאומי, שעוסקת בהצעת חוק שמביאים בעוצמה יהודית לעונש מוות למחבלים. צריך לומר שקיים החוק הזה, יש עונש מוות למחבלים, במידה ורוצים להפעיל אותו, אבל מדינת ישראל לא השתמשה בסעיף הזה. ומתקיים הדיון הזה, ומשפחות החטופים אומרות, אל תעשו את זה, אל תקיימו את זה בשלב הזה. אנחנו רואים חילופי דברים מאוד קשים בין חברי הכנסת למשפחות, ולהפך, אומרים, אל תעשו את זה, הדבר הזה פוגע ביקירים שלנו שיושבים בשבי שם בעזה, כשאתם מדברים על הוצאת למוות של מחבלים. תחזירו אותם הביתה, ואז תהרגו את מי שאתם רוצים. באמת שאני מזועזעת בכלל מקיום הוועדה הזו. דרישתם ובקשתם הייתה עוד לפני, ובואו, מה זה מקדם עכשיו? מה זה מקדם חוץ מלסכן את מי שנמצא עכשיו בשבי החמאס? לדאבוננו, קיבלנו כבר 3 חטופים שבעצם חוזרים אלינו מתים מאותו שבי. 2 חזרו, 1 לא חזר לצערנו. ואנחנו יודעים על מותו. אז אני אומרת, למה אנחנו צריכים את זה? וכפי שאמרת, יש חוק, אפשר, לא חסר, יש את זה נגד הנאצים, זה אותו דבר. אני לא חושבת שזה, בבחינת פרשנות, זה שונה. ומה כל כך ברור לכם עכשיו? הרי גם את אותם מחבלים שתפסתם עכשיו, לא תוציאו למוות מחר, אתם עוד רוצים לשאוב, ויש לנו עוד מה לשאוב מהם, ולכן לא היה מקום. אני חושבת שחבל לי שאנשי הוועדה שישבו שם ומובילים לא נכנסו לרגליהם ולנעליהם של אותם משפחות ואמרו, זה הבן שלי. האם זה היה הבן שלך, אתה היית עושה את זה בסיטואציה הזו? התשובה היא לא. כן. הצופים שלנו כבר מכירים ויודעים שאת תושבת שדרות, והיית באירוע הזה בשבעה באוקטובר, את כאמור מפונה יחד עם תושבי שדרות מהבית, ואנחנו שומעים עתת עכשיו את ההנהגה, בעיקר את הדרג הביטחוני, שמדבר על חזרה מדורגת של תושבי הדרום הביתה לבתיהם. קיבלת הודעה כזו? עוד לא קיבלתי הודעה כזו. את יודעת מה צפי החזרה שלכם הביתה? אני יודעת שכרגע לפחות מהמלונות הודיעו שנתנו להם הארכה עד ה-30 לנובמבר. אני לא מתגוררת במלון, אני שכרתי באופן פרטי כרגע, עוד אין לי שום מידע עוד כמה זמן אני אמורה. עם זאת, אני חייבת לומר שאני מבינה את כל המפונים שמביעים חשש לחזור.
אנחנו עוד לא מרגישים בטוחים. אני חושבת שצריך לתת את הזמן הנכון לצבא. כן, מדברים על חזרה מדורגת של אנשים ללא ילדים. אני יכולה לומר לך שבעלי מתייצב כל יום לעבודה בסדרות, והוא אמר שהבומים והרעשים של הצבא נשמעים בצורה מאוד מאוד חזקה, ברמה שממש מבנים רועדים. ואנחנו חייבים לזכור שבאמת מרבית האוכלוסייה של שדרות והעוטף כבר יש לה את הפוסט טראומה עוד מהקסאמים, בטח ובטח כשבאו המחבלים. אז אנחנו ממש לא צריכים עכשיו גם להיות ברקע כשיהיו הרעמים. אני מנסה להיכנס לתחושה שלכם, של תושבי העיר, שחושבים לחזור הביתה, שיודעים שהדבר הזה, מה שנקרא, צפוי להגיע בקרוב, בין אם זה בסוף החודש הזה, בין אם זה בחודש הבא, בין אם זה בפתח שנה הבאה החדשה שתבוא אלינו בתקווה לטובה. איך עוזרים הביתה? אתה שואל את חושבת על זה? כן, אני לא פעם וכמעט כל ערב כשאני נכנסת למיטה שהיא לא מיטה שלי, כשאני נמצאת בבית שהוא לא הבית שלי, ואני חושבת לעצמי איך אני חוזרת לישון בחדר שלי, כשבחלון לפני כן היו שם פרצופים של אנשים רעים שיכול מאוד להיות, זה יכל לעלות לי בחיים, והאם אני בכלל אהיה מסוגלת בלי לחשוב שבחצר אולי עוד מסתובב מישהו או עלול להסתובב. כן, צריך לטפל בזה, אבל אנחנו צריכים לחזור, כי אין כמו הבית, זה הבית שלנו. כן. אנחנו מאוד אוהבים את שדרות, אוהבים את העוטף, ואנחנו נפרח אותו. כן, זה קשה, אבל זה יקרה. את יודעת, תושבי שדרות ותושבי העוטף בכלל יחזור הביתה כשחמאס מוכה, כשחמאס, נקווה כבר לא יהיה גם, כי צהל ומערכת הביטחון פועלת ברצועת עזה, אבל יש לי תושבי הצפון, שיושבים גם 45 ימים, חלק עזבו כבר ממש מהיום הראשון בצורה עצמאית כי הבינו, חלק בפינוי עצמו כשהגיע, אבל הם נמצאים גם למעלה מחודש מחוץ לבית שלהם, ובינתיים האויב לא מטופל בגבול לבנוני. איך לדעתך הם יחזרו הביתה? תראה, לא אחת אמרתי ברעיונות עוד לפני השביעי לאוקטובר, אם אתם לא תטפלו בחיזבאללה עכשיו, אתם תקבלו עוטף חדש בצפון. ולכן יש חובה... קודם כל צריך לומר שהצפון היה עוטף לפני העוטף שלכם. בדיוק, היה עוטף, אבל הייתה לו רגיעה, ואנחנו עכשיו מבינים את הביטחון שקורה שם, ואנחנו שמים לב כמה כבר נפגעים, וכמה הרוגים, וכמה מפונים, ולכן צריך שימתינו, שישאירו את המפונים, שיטפלו טיפול שורש, שירתיעו, ורק אז לאפשר להם לחזור. זאת אומרת שצריך לטפל בחיזבאללה, צריך לבצע משהו מקדים. לטפל באפס סבלנות, כן, גם אם זה דורש עוד מלחמה. לא צריך לחכות שירי שלהם כדי שנבין שאנחנו במלחמה. בדיוק, אנחנו לא צריכים לתת להם בכלל, באופן כללי, אסור לתת לכל הארגונים האלה לנהל מדינה כל כך עוצמתית, עם צבא הכי טוב, לתת להם לנהל אותנו, וזה מה שקורה עכשיו. ספרי לי על השיחות שלכם, על השיחות שלך עם חברות, עם חברים שלכם, עם מסדרות שמפונים. מרביתם מביאים את הרצון לחזור. חלקם גם חושבים שאם אני חברת כנסת, יש לי תשובות מתי זה קורה, אז אני בדיוק כמוהם מחפשת את התשובות. אבל בעיקר זה החזרה הביתה, וחוזרים לבתי הספר, ומה נעשה עם הילדים, ואיך גורמים לילדים ולנו תחושת הביטחון. אז אני באמת רוצה לומר שאני מאוד מאוד סומכת על הצבא, אני סומכת על גורמי הביטחון, אני בטוחה שכשאנחנו נחזור אנחנו נהיה מספיק מוגנים. אני רק מבקשת, קחו את הזמן, קחו את הזמן, שילמנו מחיר מאוד מאוד יקר שיכל להימנע אלמלא היינו מצליחים לאתר את זה לפני. יש מי שאומר בחוגים מסוימים שהמלחמה הזאת נמשכת הרבה מאוד זמן, ושהיא תימשך הרבה מאוד זמן, כי כך אומרים, זה נותן לראש הממשלה קצת שקט, אולי בהיבט המשפטי, שמעתי שיש כאלו שאומרים. את אומרת, הלו, שיקחו זמן כדי לטפל בחמאס, האמירות האלה מה? אני אומרת שיקחו זמן, בואו, חמאס, אנחנו לא נחסל אותו לא ביום, לא ביומיים, לא בחודש, לא בחודשיים. אנחנו נחסל מחבלים ששייכים לחמאס, אבל אנחנו צריכים להמשיך ולנקות את השטח. וביום שאחרי, חברת הכנסת דבי ביטון? גם אז, גם אז אפס סובלנות. אני חושבת שצריך פירוז של הזו, של עזה, שמצידי כוחות בינלאומיים ישבו, ועד שלא, ובטח ובטח ההנהגה הפלסטינית שקיימת היום, של הערכתי חלק בלתי נפרד. דווקא שמענו ששבוש המפלגה שלך
חושב שהם צריכים לשבת שם. כן, אבל הוא לא חושב שזה... הוא שינה את דעתו לדעתך? לא, הוא לא שינה, הוא לא... זאת אומרת, אנחנו חושבים במפלגה שבטח אנחנו לא מדברים על מחר, אבל גם אם זה יקרה בעוד 3-4 שנים, תחזור אגף, הרי בסוף הם צריכים להנהגה שלהם, אנחנו לא צריכים אותם עלינו, יש לנו מספיק, אבל עד שתיבחר הנהגה... הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, משרד החוץ הפלסטיני... לא, אבו מאזן כבר לא יכול להישאר. משרד החוץ הפלסטיני שאומר שמסוקי צהל הם אלו שהרגו וטבחו באנשי... מסיבה של נובה, הם יכולים לשלוט ברצועת עזה, הם הכחישו את השואה והם הכחישו את האירוע הזה. זה בדיוק מה שאני אומרת, הם לא הדמויות. אנחנו נגמור ונלחם, ואנחנו נעשה פירוס ונשים כוחות. דעתו של יושב ראש המפלגה של יאיר לפיד שאומר שהרשות הפלסטינאית תצטרך באיזשהו שלב לשלוט שם, אבל זה לא יקרה מחר. עד שלא יימצא ראש הנהגה, אני מזכירה לכם, נכון להיום יש 30% אנשי פתח שם, שהם לא חמאס. אני מאוד מאוד מקווה שניפטר מכל אותם אנשי חמאס, כולל אזרחים שהביאו, שהם חלק בלתי נפרד מהם, כי הם היו שותפים וראינו את זה בשביעי לעשירי. ולכן לא צריך למהר, לא צריך להעביר להם מיד את עזה, אנחנו נחכה, ייכנסו שם כוחות, יביאו מצידי מארצות הברית, מאיפה שאתם רוצים. אנחנו צריכים להרגיש בטוחים, ואנחנו צריכים להבין שאנחנו משיגים את המטרה למוטט את החמאס. ותושבת שדרות אומרת? תמשיכו, תמשיכו כמה שאתם יכולים. וזה גם אם ייקח 5 שנים. גם אם זה ייקח זמן. בוא נדבר על יש עתיד קצת, המפלגה שלך. כי היא עדיין נמצאת באופוזיציה. אתם עדיין חברי אופוזיציה. יכולתם להיות שותפים לגמרי. רק השבוע בתחילתו, בני גנץ אמר שהמקום של לפיד בקבינט המלחמה שמור לו. למה לא להגיע ולהשפיע מבפנים? אני מזכירה שאנחנו תומכים מבחוץ בכל החלטה, אנחנו לא מכשירים שום דבר. אנחנו לא תמיד שומעים אתכם תומכים, אנחנו שומעים אמירות שיושב ראש מפלגה שלך מאוד חריפות, שאומר אין ממשלה בישראל. נכון, תראה, אנחנו רואים... את מרגישה שאין ממשלה בישראל? קודם כל אין ראש ממשלה בישראל. אין ראש ממשלה בישראל. ראש ממשלה, כשהוא מתפקד, אנחנו צריכים לראות שהוא מתכלל את כל האירוע. זה בזמן המלחמה עכשיו? נכון, ובמלחמה אז אנחנו מנסים להוריד את הלהבות בנושא, אבל בוא, אנחנו 45 יום אחרי. אתה יודע היטב, מי שחשב שהחמאס מורתע, אותו חמאס עשה לנו בית ספר, בית ספר לצבא, למודיעין, ואתה יודע למה אני כועסת? ראשית כי אני תושבת שדרות, ראשית כי אנחנו התושבים ראינו את מה שהממשלה וראש הממשלה היה צריך לראות, וראינו מה קורה בגדר, וראינו את זה הרבה לפני, ולכן יש לי כעס, ומי שצריך להנהיג אותי ולשמור עליי הוא לא קיים. הוא לא קיים, אני מצטערת. אם אפשרנו להם להיכנס, אם חשבת... אבל כרגע את לא רואה שמנהלים את המלחמה בצורה טובה? אני... בראייה שלך? כן, בראייה שלי אני סומכת רק על הצבא, לא על ראש הממשלה. כי כשהיו כאן נציגים של הצבא ורצו להתראות על מה שקורה, שלחו אותם עם כמה חברי כנסת. וגלנט, והשר גלנט כשרצה והתראה, אז פיתרו אותו. יכול מאוד להיות שכל האותות והנורות האדומות האלה היו מונעות את האסון הכבד, ושילמנו אסון כבד. שוב אני חוזר לשאלה שלי, מדוע לא להיות חלק ממקבלי ההחלטות, לשבת בקבינט המלחמה, שיאיר לפיד, יושב-ראש המפלגה שלך כאמור, יהיה חלק מהאירוע הזה, חלק מהלחימה. כי חלק מהקבינט, ואתם רואים את זה בעיניכם, יש שם לא מעט קיצוניים, זה לא ה... אבל בסוף תראי מה קרה כאן רק השבוע הזה כשאנחנו מדברים. קבינט המלחמה הכריע שייכנס דלק לרצועת עזה, וקבינט המדיני ביטחוני לא הייתה לו ברירה, הוא אישר את זה בסופו של דבר. תראה, בסוף תראה, צריך לקחת גם את השיקולים של חליל אסון הומניטרי, ברחלות, בסוף זה יחזור אלינו. אז אני מניחה... אז קבינט המלחמה, כולל לפיד שישב שם, במידה וירצה לחזור ולהיכנס, סליחה, אז הוא יקבל את ההחלטה. אתם לא צריכים לחשוש מבן גביר או מסמוטריץ', שאליהם אתם מכוונים את האש. אלה נושאים שעולים המון בישיבת הסיעה שלנו. יש מי שתומך בכניסה? יש חלק, לא גדול, האמת שמרביתנו לא. ואנחנו כן חושבים שאנחנו צריכים להיות לצד הממשלה, לשתף פעולה בכל מה שקשור. כי למה לא? כי יש שיקולים פוליטיים? יש שיקולים פוליטיים בהחלטה לא להיכנס? לא, זה לא שיקולים פוליטיים. זה שיקולים בעצם מעשיים לאור מה שאנחנו יודעים, מה שאנחנו רואים, ואם בסוף ההחלטה הסופית, גם בקבינטים האלה, נמצאת בידי ראש הממשלה, שלטעמנו הוא לא ראש ממשלה שאמור להמשיך את תפקידו, זה אומר דרשני, אנחנו לא רוצים להיות עלי התאנה שלו, ויתרנו.
חברת הכנסת דבי ביטון, תושבת שדרות כאמור, תודה רבה לך על השיחה הזו. אני מודה לך, תודה.